אהלן חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? רציתי לספר לכם על פגישה שהייתה לי בשבוע שעבר, ומה שבעצם נתתי ליזמים בפגישה הזאת, זה את ההבנה שעולם השיווק הוא השתנה לעד, ולמה אני מתכוון? אם פעם היה מספיק לשלוח איזשהו אס-אמס או איזשהו מכתב או איזשהו אימייל של לקוחות יקרים, יש לנו 20% הנחה בחנות, או 200 שקל מתנה לשירות הזה או אחר, לסדנה הזאת או אחרת, זה היה מספיק. היום אנשים מאוד מעריכים את הפרסונליות, את הקשר האישי, את זה שאני יודע מה הלקוח שלי אוהב, את זה שאני יודע מה הוא מעדיף, את זה שאני יודע כל כמה זמן הוא צורך ממני את השירות, את זה שהוא יודע מה עוד יכול להתאים לי. השיווק שלכם ישתנה פלאים, פלאים, ברגע שאתם תתחילו לחשוב כמו הלקוח שלכם, ואתם תתחילו להתייחס לכל לקוח כאל יחידה מסוימת. אני יודע בדיוק מה יוסי אוהב, אני יודע בדיוק מה שירן רוצה, אני יודע בדיוק מה איתי היה מעדיף עכשיו, וברגע שאני אתחיל לתקשר עם הלקוחות האלה כיחידים ולא כרבים, בסדר? אני לא פונה היום לקהל, אני חייב לפנות לאדם, וברגע שאני פונה לאדם, השיווק שלכם יטוס פלאים למעלה, והיום זה כל כך פשוט, ויש המון מערכות, אם זה מערכות דיבור, אם זה מערכות למשלוח אס-אמסים, ואם זה כל מיני פונקציות שיש בוורד שלנו שאנחנו יכולים לייצר מכתבים שהם מכתבים אישיים. הכל חייב להיות מנוהל ואנחנו חייבים לדעת כל דבר על הלקוח. כי תזכרו משהו, ידע זה כוח. אז שיהיה לכם המשך יום מדהים, אוהב אתכם, ביי ביי.